שלום, שמי עורך דין נפתלי רובין, במקום מצרפת, כמה תוארים במשפטים, במנהל עסקים, בכלכלה אפשרות של קריירה בחוץ לארץ, אבל עשיתי את הקריירה פה בארץ, ברוך השם אני היום עוסק קצת בתחום העיתונאות, ועל יחסים הדיפלומטיים, ועושים סקירות מסוימות, ורוצים להציג לציבור קריאה מחודשת של היחסים, יותר עמוקה, יותר פנימית אנחנו נדבר היום על הנושא של התפילה האישית של ההתבודדות באום. אז תגידו, מה זה קשור? מה האום קשורה להתבודדות? התבודדות זה משהו רוחני? האום זה גויים? זה, זה אנשים שאולי לא מכירים את, ה, את המושגים של היהדות? ובכל זאת, אנחנו נגיד לכם ונגלה סוד. שגם בניו יורק וגם ברומא יש חדר שנקרא Meditation Room, זה חדר של תפילה אישית, חדר של התבודדות. זאת אומרת שרואים שבמרכז של, ה... נגיד של ההחלטה הדיפלומטית העולמית יש חדר התבודדות. והחדר הזה חודש על ידי המזכיר השני של האו"ם, המזכ"ל השני של האו"ם, דאגה מרקשולד, ויש גם עוד חידוש באו"ם, שבתחילת... כל מושב של האספה הכללית, מושב חשוב, כתוב בכלל 62 שיש דקה של תפילה. ומעניין גם כן, שלמצוא שהדבר החשוב שצריך להתחיל בו את המושב השנתי, את המושבים החשובים של האספה הכללית של האו"ם, זה דקה של תפילה. אז רואים שאנשים חשובים, אנשים ממעצמות uh, של העולם, בארגונים הכי יוקרתיים, הכי מכובדים, אם זה בניו יורק, אם זה ברומא, מה עושים? עושים דקה של תפילה אישית, וכשעושים את זה, עושים את זה עם כל מדינת העולם ביחד. כמעט 200 מדינות בעולם עושים ביחד דקה של תפילה אישית. וכמובן שלאחר מכן כל אחד יכול ללכת לחדר ההתבודדות, ל-meditation room ושם לדבר עם הקדוש ברוך הוא בשפה שלו ובשפות האחרות שהוא מכיר בין אם זה בניו יורק, בין אם זה ברומא הכל אפשרי, שאדם מתפלל, יש לו הצלחה הנה הוכחה מהאו"ם, תצליחו